מה רע? וואו. אנחנו הולכים לשמוע עכשיו שיר, זה דווקא מעניין, כי הוא גם כועס. זה שיר של מישהי שכולם מתערבים לה בחיים ורואים מה לעשות ומציקים לה נורא. היא לא רק שרה אותו, היא גם כתבה אותו. ואם זה מה שהיא מרגישה, צריך לשים על זה לב. קבלו את נינת טייב. אנשים תמיד אומרים לה, אנשים רק מתערבים לה, מה ללבוש, מה לאכול, מה נכון, מה לא נכון, מלחשים מה הם חושבים לה, משתפים מה הם רוצים לה, איך אסור כמה מותר, אם אפשר או אי אפשר, תעשי ותלכי, תלמדי, ותראי איך ברגע כובשים את העולם, תצרכי, תשתקי, רק תבואי, בואי חזרי אליי. כן, היא יודעת שהוא תמיד מקשיב לה, שהוא זה שמראה לה, מראה את האמת, מה לקחת, מה לתת, ואם אתה שומע, אולי אתה יודע איך ממשיכים מכאן. תעשי ותלכי, תלמדי, ותראי איך ברגע כובשים את העולם, תצרכי, תשתקי, רק תבואי, בואי חזרי אליי. תעשי ותלכי, תלמדי, ותראי איך ברגע כובשים את העולם, תצרכי, תשתקי, רק תבואי, בואי חזרי אליי. תעשי ותלכי, תלמדי, ותראי איך ברגע כובשים עוד עולם, תצרכי, תשתקי כבר, רק תבואי, בואי חזרי אליי, בואי חזרי אליי. בואי חזרי תודה רבה. יא, איזה שיר ואיזה ביצוע. איזה ביצוע. זה... הוצאת שמה... הוצאתי זה שם. שיר כועס. כן. אם אתה קורא את הטקסט, היום ישבתי בשקט וקראתי את הטקסט שלך. זה חמוד. זה שיר כועס של מישהי כועסת. על מה כתבת אותו? האמת שכתבתי אותו ממש מזמן. כתבתי אותו בכמה דקות. חשוב לציין שכתבתי אותו והלחנתי אותו עם אילי בוטנר. פשוט קראתי פעם איזה משהו, איזה ביקורת בעיתון נראה לי, ובמקום להרביץ לאותו כתב, פשוט הרבצתי לדף, וזה מה שיצא. היום את כבר יודעת לא להיפגע מזה, או שזה לא מחלימים? לא מחלימים, אה? ככה, אתה יודע. תשמעי, לא כן. פשוט. אנחנו נעשה ככה. קודם כל, אין לך פוני אגב. אחרי שבכלל סט בדיחות פוני, בסוף באת מפוני, הרסת לנו לא, הכל. אתה יודע, לשנות, תגוון. יפה מאוד, מפוני. אנחנו נצא לפרסומות, אחרי הפרסומות נמשיך לדבר עם נינת וגם רותם וענת, ורגע אחד מצחיק שבו גדלו לאיילת זורר הציצי. יהיה הסבר למה שאמרתי עכשיו, אני מבטיח. פרסומות, חזרנו עם נינת.